יש מי ששם ציור על הקיר בסלון, יש מי ששם תמונה על הקיר בסלון או בחדר, תמונה של הילדים, של הנכדים, ציור בסלון יכול להיות של איזה אומן מפורסם, אבל יש משהו חדש. משהו חדש ומשהו מאוד מיוחד, כמו שאתם יכולים לראות מאחורי אלכס. אלכס, מה אנחנו בעצם רואים פה? רואים תמונה שעושה בטכניקה מסוימת. פה אנחנו רואים יער, אבל אתה יכול לראות לא רק יער, הכל. הכל מה שנכנס לראש, ולא משנה איפה. חדר שינה, סלון, אמבטיה. אפשר לעשות את זה גם באמבטיה? זאת אומרת, מבחינת הרטיבות? הבנתי. זה קרמיקה, כי קרמיקה רגילה. היא פשוט קרמיקה מאוחדת, אבל תנאי קרמיקה זה... אז בעצם אתה מדפיס תמונות על קרמיקה, זאת אומרת, אני יכול להביא לך תמונה של הילדים שלי ואתה תשים אותם על הקרמיקה. הנה, התפסתי זה התמונה של... זאת נרדה שלי. הבנתי. יפה יפה. האמת שכן. זאת אומרת, אני יכול במטבח לעשות לי... בכל מקום. הבנתי. רק לשמור על איזה כללים. מה למשל צריך להיות איזה? תמונה כזאת, היות שזו הטכניקה די מאוחדת, אסור שתמונה תהיה חשופה לקרני שמש. אוקיי, זאת אומרת, אני לא צריך שתקבל שמש ישירה. אמת. אבל אם זה חדר מאוד מואר... בוודאי. אין בעיה. ודבר שני, צריך לשמור על הוונדליזם. כל חרקה... אתה רגיש לסריטות. בדיוק. אז איך מנקים את זה למשל? מקליט רטוב, מקליט... מקליט לך, כמו איך מטפלים בזה בתינוק. מקליט לך... עם מגבון כזה אפשר לעבור? בוודאי, בוודאי. הבנתי. ובמיוחד בזה בחדר אמבטיה, ואנחנו יודעים שמים שלנו אגרסיביים, זה אבנית, אחרי 2-3 לחיצות, לנגב בעדינות. אחרי כל 2-3 מקלחות לנגב את זה, לעבור לנגב. התמונה הזאת, מה שאתה רואה, יש לה לפני 7 שנים. זה עכשיו 7 שנים מחזיק מעמד ככה? כאילו עשיתי אותה אתמול. רק לנגב את האבק שהצטבר. כאילו עשיתי אותה אתמול. אני לא יודע אם אתם מצליחים לראות, אבל הצבעוניות והעוז של הצבעים זה פשוט מהמם. תראה לי גם את המודיליאני הזה שיש פה. מודיליאני הזה פשוט משהו... אופ, סליחה רגע שאני לא אסתיר אותך. מודיליאני הזה עבודה מהממת. ואתה גם נותן מוצר מוגמר אם מישהו רוצה את זה לקבל ככה בצורה כזאת? זה עדיף. הבנתי. אבל אתה בעצם, אם הבנתי ממך נכון, אתה גם מתקין כאלה דברים אצל אנשים בבית. זאת אומרת, אתה בא להתקין בבית. אנחנו מדברים על משהו שכשיכנסו אליכם אורחים הביתה, כנסו אליכם אורחים הביתה, הם יגידו וואו. זה וואו. זה וואו, כי זה אין לאף אחד. והוואו הזה יכול להיות מתמונה שצילמתם בשוויץ, הוואו הזה יכול להיות מתמונה של ציור של מוזיאון, הוואו הזה יכול להיות מכל תמונה שאתם תספקו לאלכס קובץ ברמה של כמות הפיקסלים שנדרשת לגודל שאתם רוצים. או לחלופין, יש סטוק של תמונות שאפשר לקנות. ואתה נותן כיוון מה שאתה רוצה, ואני... ואתה יכול לקנות מ-Image Bank כזה את התמונה של מה שאתה רוצה. בדיוק. כמובן שזה לא כלול במחיר, אבל זאת אפשרות. זאת אומרת, אם אני רוצה תמונה של נוף או של נמר או שאני לא יודע מה, אני יכול לקבל את התמונה הזאת מתוך איזשהו Image Bank בתוספת למחיר של ה... זה תוספת זניחה. כן, הבנתי. אוקיי, בעצם אז אנחנו אומרים ש... אנחנו, יש לנו מגבלה של גודל, או שאני יכול, נגיד, אפילו 10 מטר של ציור? לא. אלא? כי 10 מטר של ציור, אז אתה צריך תמונה, לאבד אותה בפוטושופ. אז מה מידה הכי... זה מידה 2 מטר על מטר וחצי, 3 מטר מרובע, זה מקסימום. וזו תמונה גדולה מאוד. תמונה הזאת, 1.25 מטר. זאת אומרת, זה 1.25 מטר, אז אנחנו מדברים על משהו שיכול להיות, נגיד, פי שניים מזה. פי כן. שניים מזה. כן. אבל יכול להיות גם משהו שהוא צר וארוך, או כל פורמט. זה הכל תלוי מקובץ שאתה מספק. יש קבצים של פנורמיות, כמו קישקי, יש בגובה, יש ב... זאת אומרת, יש. עכשיו, מה שראיתם,
העבודה הזאת, ותראה לי עוד פעם את המוד איליאן הזה, הוא... אני אוהב בו. זה באמת... אני התאהבתי במודיליאני הזה, זה ללא ספק, הברק הזה והחיות הזאת, זה יותר יפה מהאורגינל של מודיליאני עצמו אפילו, זאת אומרת... לא, לא, לא. לא, הגזמתי, אתה אומר? לא, הגזמת בגדול. לא, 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 תשמע, יש פה חוויה, יש פה חוויה כשאני נוגע בזה, כשאני רואה את כל הברק הזה, זאת חוויה, זאת חוויה שמעצימה, זאת חוויה שכשמישהו נכנס הביתה ורואה כזה דבר תלוי על הקיר, אין, זה משהו, חי. יש פה איזה סוד שאני לא יכול לפצח איך זה, אבל תמונה הזאת אי אפשר לשאול. הכימור כזה, הברק. אני אגיד לך, הברק הזה נותן לי תחושה של תלת מימן, נותן לי תחושה גם פה, גם בציור הגדול, אני מרגיש כאילו אני בתוך האווירה, בתוך הסיפור, פה אני בתוך הסיפור של מודיליאני. אז זהו. טוב, אני מקווה שממה שראיתם מצא חן בעיניכם הטכניקה של הגאון פה שיושב לידי. אני לא גאון. אתה גם צנוע בנוסף לכל. ומי שבאמת רוצה יכול להשאיר פה הודעה בכפתור למטה, תרשמו את הטלפון שלכם ואנחנו נחזור אליכם עם כל הפרטים.